יום עצמאות שמח. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מן בנה ומן אותה כולנו ביחד. אני בניתי בית בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית בארץ ישראל. ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מן בנה ומן אותה כולנו ביחד. אני נתתי עץ בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ בארץ ישראל. חודש אייר. יש לי חבר. ילדים, מי אוהב לטייל? אני. יש לכם חברים בכל מיני מקומות בארץ? יש בצפון, בלעד. אז היום, לכבוד יום העצמאות, אנחנו נצא לטייל עם תרמיל ומקל בארץ ישראל. יש לי חבר בירושלים, יש לי חברה ברמת אביב, יש לי חברים בראש העין וגם בגשר עתיד. יצא לי לטייל על כל ארץ ישראל במקלי ובתרמילי, ובארוז היום בוודאי אין את המקום אצל החברים שלי. יש לי חבר בכפר החורש ובאשקלון ובעתלי, יש לי חברים בחוף מכמורת ובאפלי,
חודש אייר. מתנה למדינה. מדינה בת 64. אנחנו נביא לה מתנות. מה נביא לה? ביום ההולדת של המדינה, כולם יוצאים עם גלים ועושים למסיבה. יש יום הולדת למדינה. מה ניתן לה, מה ניתן לה מתנה? החלטנו פרחים. אני הייתי רוצה לתת למדינה שמחה כדי שאנשים לא יהיו עצובים. ניתן לה שמחה. וניתן לה פרחים. וניתן לה המון כוכבים שזוכים. אני הייתי רוצה לתת למדינה ניקיון. החלטנו עצים כדי שהיא תהיה יפה. אני רוצה להביא למדינה שלי שלום. וניתן לה עולים. וניתן לה שלום. ואני רוצה שיהיה פה שקט. חודש אייר. כל הארץ דגלים. דגלי בכף היד, הנופף בו לכל צד, לימין וגם לשמאל, דגלי לבן כחול. כל הארץ דגלים, דגלים, קופצים כל הארץ דגלים, דגלים, עם רוקד גלים, גלים, עם שמח תו תוהר, חג היום לישראל. אני נולדתי
חודש אייר. שיר ישראלי. ביום העצמאות, למי אנחנו חוגגים יום הולדת? למדינת ישראל. נכון, אנחנו עושים לה חגיגה שלמה. אנחנו לובשים בגדים חגיגיים. באיזה צבעים? כחול ולבן. נכון. חודש אייר. ארץ ישראל שלי. אתם יודעים שהיום בבוקר קמתי, פקחתי את העיניים, ומה גיליתי? באיזה עיר אני נמצאת? רמת גן. נכון מאוד, במרכז ארץ ישראל. ניסה עד למעלה. איפה הגענו? לחרמון. לחרמון. אני אוהבת גם לנסוע לחרמון. מה יש בחרמון? שלג. שלג. קר. קר. בינוי שלג. ושמתי עיניים וגבות. משם אנחנו נרד לירושלים. ראיתי תחנת קמח. יש לנו בירושלים את הכותל המערבי, ויש לנו את הממשלה שם, את הכנסת. אני אוהבת לראות מהדרך את כל הרחובות. מי היה ליד ים המלח? יש שם מלח? הרבה מלח? נהנית? אנחנו יורדים למדבר, לנגב. תסתכלו, יש פה את החול בצבעים שונים, צבעים שונים של האדמה. אני ואח שלי אוהבים לנסוע בדרום. מי היה באילת? בוא אליי, תראו איזו תמונה מקסימה. מירמירי, מי היית באילת? אמא, אבא, זאת סבתא שלי, וזה סייח שלי, וזאת אני אוכלת ארטיק. אז טיינו בצפון, וטיינו בדרום, ותראו איך במדינה כל כך כל כך קטנה, יש לנו כל כך הרבה מקומות מגוונים ונהדרים ללכת ולטייל בהם. זית שמן טוב ואור יעל אור בארץ אור בבית ושלום על ישראל אור בארץ אור בבית ושלום על ישראל מנורה וענפי זית שמן טוב ואור יעל אור בארץ אור בבית ושלום על ישראל אור בארץ אור בבית ושלום על ישראל בסיפורים ובשירים האהובים. רוצים לצפות בשירים נוספים? לחצו!